לאלתר, הגנית, כלנית, אדמונית, נופר, לסביון. כל הכבוד לכם, אתם ילדים נחמדים, אני אוהב אתכם, שבאתם לכבד אותנו לטקס הנחת אבן פינה של שלושת הגנים החדשים. חברי המועצה, עובדי המועצה, גננות, סייעות, תושבים. עכשיו אנחנו נראה גנים, שלושה גנים, שני ילדים ומדברים ואחד מלמדים על עוד סופים אחרים. אלה גניות הגדולות. תודה לאל ועשית העברון. תושבים החדשים חברים, אנחנו נראה לכם לנקות את המתקנים הכי טובים של חברים. יש לי גננות לכל הנהגות ההורים של הגנים ושל בתי הספר על השיתוף הפעולה המלא והפורה יחד עם מחלקת החינוך, יחד עם המועצה. זה המתכון הטוב ביותר. השיתוף הפעולה מביא תוצאות, וכן אנחנו ביחד נעשה הכל לטובת הילדים שלנו. תודה רבה. אני מבקש לכבד את כבוד הרב לברך את המגילה, בבקשה. אנחנו כאן כתבנו מגילה שעוד מעט ראש המועצה יטמין אותה. אבן מעשו אבנים הייתה לראש פינה, שיר המעלות לשלמה, עם אדוני לא יבנה בית, שם עמלו בוניו בו, עם אדוני לא ישמר עיר, שם שקט שומר,